יש לך עור שומני והאיפור שלך פשוט לא מחזיק לך לעור, תשמרי את הסרטון הזה, כי אני הולכת לתת לך כמה טיפים לאיפור לעור שומני שבאמת יחזיק לכל היום וכל הלילה ולא יזוז שנייה. השלב הראשון והכי חשוב זה להכין את הפנים, קרם פנים וקרם הגנה וזהו, לא להעמיס על עור שומני. אם אתם שמות מייקאפ חשוב שזה יהיה מייקאפ שמתאים לעור שומני. כשאתם קולות מייקאפ על כל מייקאפ רשום לאיזה סוג עור הוא מתאים. לעשות סנדוויץ' של קודם כל מוצרים רטובים ומעל מוצרים יבשים. לא חייבים להיות המוצרים עמידים, כך אחרי זה נקבל אותם והם יהפכו לעמידים. אחרי שסיימנו עם המוצרים הקרמים, החלק הכי חשוב לדעתי זה פודרה. אני משתמשת בפודרה בתפזורת שקופה, זה הסוג פודרה האהוב עליי, זאת במקרה של קיילי ג'נר, אבל יש מלא סוגים טובים. שוב לקבע מתחת לעיניים את הקונסילר שלא יזוז, ואני מקבעת ממש טוב את כל אזור הטי, זה אומר כל האזור הזה והמצח. אני מתחילה פה מסביב לאף, מסביב לפה ופה בסנטר. זה האזורים שאנחנו נהיות הכי שומניות בהם. ואני עוברת למוצרים יבשים, שזה גם שלב מאוד חשוב לעור שומני. את האיפור שלי, תמשיכו מה שאתם רוצות, מסקרה, ריסים, זה מה שבא לכם לשים עוד. בתכלס לאיפור יומיומי, אם עשיתם את כל השלבים האלה, האיפור שלכם אמור להיות עמיד, לא אמור לזוז, לא משנה כמה שומניות יהיו, האיפור יחזיק מעמד ככה לכל היום. אבל אם אתם עושות כזה איפור ערב יותר מושקע, איזה חתונה בערב, אירוע, משהו כזה, ובא לכם כזה אקסטרה עמידות, תשימו ספרי מקבע. מכל מה שניסיתי יש 3 שבאמת עובדים לדעתי, אני אשים לכם פה תמונות להמלצות שלי. ככה, ועם זה אין סיכוי שהאיפור שלכם יזוז.